פרשה בארבע, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי. שלום לכם ומועדים לשמחה. בשנות ה-60 של המאה ה-20 נולדה תנועת המחאה של ילדי הפרחים. חלק לא מבוטל מאלה שנמנו עליה היו צעירים שבתקופת מלחמת העולם השנייה עוד היו ילדים שהמלחמה ובעיקר התוצאות שלה הותירו בהם חותם קשה שהתפרץ עם מלחמת וייטנאם. הם בזו לשמרנות וסילקו ממרכז החיים את האידיאלים שלטענתם היו אחראים למותם של עשרות מיליוני בני אדם. במקום זאת הם הטיפו לערכים של שלום ואחווה, חופש ואהבה, שוויון וצדק. הם גירשו ממרכז החיים את הלאומיות והציבו במקומה את היחיד ואת הרצון שלו. הם קידשו את החיים ואת העונג ובזו לאלה שמתים בשביל ערכים. לא עוד למות בשביל אידיאלים, אלא בעיקר לחיות בשביל עצמך. מאוחר יותר, המחאה אומנם שקעה ונעלמה, אבל אפשר לומר שהליברליות והפרוגרסיביות שכל כך מוכרים לנו, התפשטו בעולם המערבי בעיקר בגלל אותה מחאה. את ההשפעה של אותה תקופה סיכם באוזני סטודנט יהודי. זה קרה במהלך הרצאה שמסרתי על זהות יהודית, ובה הזכרתי את הבחירה של יהודי ספרד בגלות ובמסירות נפש על פני התנצרות וחיים נוחים. הם טעו, אמר לי הסטודנט. בעיניי אין דבר קדוש יותר מהחיים. אם אני הייתי חי בספרד, הוא אמר, אין לי ספק שהייתי מתנצר. אני לא מאמין, כך הוא אמר, שיש משהו ששווה להקריב בשבילו את החיים. בעיניי החיים הם ערך עליון יותר מכל אידיאל אחר. ומה יש בחיים? שאלתי אותו, שהופך אותם לקדושים כל כך. אם אין אידיאלים או אמונה, ואם החיים נוצרו במקרה, אז למה הם כל כך קדושים? פשוט, אמר לי הסטודנט, כי החיים מאפשרים לי להגשים את עצמי, כי הם נותנים לי הזדמנות ליהנות, וחיים הרי רק פעם אחת. לכן הם קדושים. אני כמעט מסכים איתך, אמרתי לו, ולא רק איתך, אלא אפילו עם ילדי הפרחים של שנות ה-60. גם אני חושב ששלום וצדק ואהבה ואחווה הם ערכים עליונים, וגם אני חושב שהחיים הם קדושים שכמעט אין משהו יותר חשוב מהם. ולמען האמת, זה כתוב גם בפרשת השבוע. בפרשת אחרי מות הקדוש ברוך הוא מלמד את משה כיצד עלינו לנהוג כשהחיים מתנגשים בתורה, כשאנחנו נדרשים לבחור בין קיום המצוות ובין המשך החיים. וכך נכתב בפסוק. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם, וחי בהם אני השם. על הפסוק הזה דרשו חז"ל בתלמוד. אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יהוצדק, נמנו וגמרו בעליית בית נתזה בלוד. כל עבירות שבתורה, אם אומרים לאדם עבור ואל תהרג, יעבור ואל יהרג, שנאמר, וחי בהם ולא שימות בהם. לדברי חז"ל אמרתי לו, בפסוק הזה, הקדוש ברוך הוא מלמד את משה על חשיבות החיים ביהדות. אני נתתי לכם את התורה, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אבל אני גם נתתי לכם את החיים. ולכן כשהתורה הקדושה שנתתי לכם מתנגשת בחיים הקדושים שנתתי לכם, אני, אומר הקדוש ברוך הוא, מצווה אתכם לבחור בחיים הקדושים ולעבור על המצוות של התורה הקדושה. אתה רואה, אמר לי הסטודנט, לכן אמרתי לך שאם הייתי חי בספרד בזמן הגירוש הייתי מתנצר. הרגע אמרת בעצמך שגם התורה מסכימה איתי, אז למה אמרת שאני רק כמעט צודק? זה בגלל ההקשר שבו הפסוק מובא, אמרתי לו. אם תבדוק תגלה שהפסוק וחי בהם מופיע בתורה אחרי איסור העריות, שנאמר, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם אני השם אלוהיכם, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. ומיד לאחר מכן הפסוק שלנו, ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. אתה יודע למה? כדי לסייג, כדי ללמד אותנו שלמרות שהקדוש ברוך הוא אומר שהחיים קדושים, הוא גם אומר שהם לא הכי קדושים, שאומנם כמעט כל המצוות אנחנו צריכים לוותר על הקיום שלהם כדי להמשיך לחיות, אבל יש כאלה שלא, העריות, או כפי שכותב בעל הטורים בפירושו לתורה, לומר, אף על פי שציוויתי וחי בהם,
לא תקרבו לגלות ערווה, כי בגילוי עריות ייהרג ואל יעבור. לכן אמרתי לך שאתה כמעט צודק. אתה צודק כי החיים יותר קדושים כמעט מהכל. ואתה לא צודק כי יש מצוות שכשהן מתנגשות בחיים, צריך לוותר על החיים. כמוך, גם ילדי הפרחים צדקו כשהם אמרו שהחיים קדושים, אבל כמוך, גם הם טעו מאותה סיבה. הם צדקו כשהם הטיפו לשלום ואחווה בגלל שהחיים קדושים, והם טעו כשהם הרגו את האידיאלים שבגללם החיים קדושים. הם צדקו בגלל וחי בהם, וטעו בגלל כמעשה ארץ מצרים לא תעשו, וזה כל ההבדל. ילדי הפרחים, אמרתי לסטודנט, קידשו את החיים כדי להגשים את הרצון של עצמם. והתורה מקדשת את החיים כי אפשר להגשים בהם את הרצון של הקדוש ברוך הוא. ילדי הפרחים קידשו את החיים בגלל הרצון שלהם, ואנחנו מקדשים את החיים בגלל הרצון שלו. יהודי ספרד שקידשו את החיים בגלל הרצון של השם, בחרו בסבל כדי לא להתכחש לרצון שלו, שמקדש את החיים. וילדי הפרחים שקידשו את החיים בגלל הרצון שלהם, מכרו את האידיאלים שלהם כדי להגשים את הרצון שלהם, וקראו לזה קדושת החיים. לכן אמרתי לך שאתה רק כמעט צודק. כי אם אין לך ערך קדוש שבעבורו אתה מוכן לוותר על החיים, אין בחיים שלך קדושה. ואם אין בהם קדושה, איזה ערך יש בחיים עצמם? בפרשת השבוע התורה מלמדת שלא מספיק להחליט שהחיים קדושים. צריך לבדוק בעיקר למה הם קדושים. אם החיים קדושים רק כדי שנוכל לעשות בהם כמעשה ארץ מצרים, הרי שלא החיים קדושים, אלא התאווה. ואם החיים קדושים בגלל שאנחנו מסוגלים להתגבר בהם על מעשה ארץ מצרים, זה סימן שהם באמת קדושים. בפרשת השבוע התורה מלמדת שהחיים לא קדושים בלי סיבה או בגלל שכך החלטנו. הם קדושים בגלל שהם משמשים הזדמנות להתבדל מבעלי החיים וממעשי ארץ מצרים. אם אנחנו מקדשים את החיים בשביל להגשים את הרצון ולהשתעבד לתאוות, זו קדושה מזויפת בגלל שגם בעלי החיים עוסקים בכך, ולמרות זאת החיים שלהם לא קדושים. אבל אם אנחנו מקדשים את החיים בגלל שאנחנו מבקשים להתעלות ממדרגת בעלי החיים למדרגת בני אדם, אין לך קדושה גדולה מזו. לכן ילדי הפרחים טעו. הם צדקו כשהם קידשו את החיים, אבל הם טעו כשהם מילאו אותם בתאוות וסמים. פרשת אחרי מות שמופיעים בה איסורי עריות לצד וחי בהם, נקראת תמיד בין פסח לשבועות, כדי ללמד שלחירות יש שני חלקים. יש שחרור ויש שחרור השחרור הוא שבירת עול אחרים, אבל הוא לא באמת חופש. למה? כי אם עד היום היינו משועבדים לתאוות של אחרים, מעכשיו אנחנו משועבדים לתאווה של עצמנו. זה אולי שחרור ממצרים, אבל לא ממעשי ארץ מצרים. לעומת זאת, השחרור הוא פריקת עול שיעבוד בני אדם מצד אחד, ומצד שני שיעבוד הרצון שלנו לרצון של הקדוש ברוך הוא. שחרור כזה הוא לא רק שחרור ממצרים, הוא בעיקר שחרור ממעשי ארץ מצרים. אז אם כבר נלחמים בשיעבוד, לפחות שיהיה כמו שצריך. במקום חופש לאכול חמץ, חופש להתגבר על הרצון הזה. במקום חופש למילוי התאוות, חופש כדי להתגבר עליהם. עכשיו אתה מבין, אמרתי לסטודנט, מי הם ילדי הפרחים האמיתיים? שבת שלום. פרשה ב4, אקטואליה בפרשת השבוע, עם הרב אהרון לוי.